שלום לכם. בחיים יש התמודדויות, מאבקים לא קלים. אדם יוצא בבוקר לעבודה, ובמובן מסוים זה יציאה לשדה קרב. אבל המזל הוא שיש את הבית, המקום הבטוח, הרגוע, המקום שבו אתה יכול לנשום לרווחה, להוריד את השריון ואת החרב, ולדעת שאתה בזמן של שלווה. פה תוכל לקבל תמיכה ופרגון. כאן אוהבים אותך בלי תנאי, יעשו בשבילך את הכל. הרי זה מה שאומרת נעמי לשתי כלותיה, ייתן השם לכן ומצאנה מנוחה, אישה בית אישה. זה המקום שבו תוכלו למצוא מנוחה. והדבר הזה הוא מאפשר אחר כך לצאת החוצה ולהיאבק ולהילחם ולהצליח. אבל מה לעשות כשהבית עצמו עולה בלהבות? שגם במקום בו אדם מצפה למצוא את השקט שלו, יש רעש. במקום בו הוא מצפה שיואבו אותו ויגנו עליו, פוגעים בו, משפילים אותו, רומסים את כבודו. זה נורא, זה כואב וזה מזעזע. ובפרט כשכל זה בא ממי שבטחת בו, ששמחת עליו. והנה, הוא משתמש בכוח שלו נגדך. הכנס הזה חשוב כל כך כדי לתת כוח לנשמות פצועות. ולבוא ולומר להן, זה לא אמור להיות כך. בית וזוגיות יכולים וצריכים להיראות אחרת. התכנסנו פה היום כדי לומר להן, תאמינו שזה יכול להשתנות. נער ראיתי וקצת זקנתי, וראיתי נשים שחיו בגיהנום, שהתייסרו וסבלו, לפעמים בגוף, לפעמים בנפש, לפעמים בשניהם גם יחד. והיום ברוך השם, הן נמצאות במצב אחר לגמרי. בתוך זוגיות מכבדת, אוהבת, עם תמיכה, עם פרגון, הן מאושרות. לפעמים הדרך להגיע לשם היא עוברת בתהליך ממושך של שינוי, בעזרת ליווי מקצועי, ולפעמים אין מנוס, אלא לשבור את הקיים, ולבנות דבר אחר לגמרי. מה שצריך זה אומץ וסבלנות ועזרה, כדי להאמין שהדבר הזה אפשרי. אני מבקש, בדקות הקצרות שיש לי, לגעת בנקודה חשובה אחת. בעשרת הדיברות נאמר, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. אחד הדברים החמורים הוא כשאדם משתמש בשמו של הקדוש ברוך הוא לשווא, ורותם אותו למען מטרותיו האישיות, לדבר שלפעמים הוא ההפך הגמור לרצון השם. לצערנו דבר כזה קורה לפעמים בתוך מערכת זוגית, כשאחד הצדדים, כשלרוב זה הגבר, שבדרך כלל יש לו יותר רקע תורני, שנות ישיבה, והוא משתמש בזה באופן שלילי, לאחד משלושה דברים. א', להתנסה על אשתו ולזלזל בה, כי הוא היודע. 2, לבקר אותה ולהציג אותה ואת ההתנהגות שלה כפגומות. 3, וזה לא היה חמור מכל, משתמש בהלכה ובכל מיני ציטוטים כאלה ואחרים, כדי להכפיף את אשתו למלא את גחמותיו. כי הרי זאת ההלכה אומרת. וחשוב לי להגיד לאותו אדם, גם אם היית צודק מבחינה הלכתית, אל תתבלבל. אתה לא אבא שלה, והיא לא הילדה שלך. זאת אשתך, זאת בת זוגך. אתה לא האחראי על העולם הרוחני שלה, ואין לך שום זכות להתנסה עליה או לזלזל בה. המקסימום שאתה יכול, אם נראה לך שהיא טעתה בדבר מסוים, זה לשאול בנימוס, אם אתה יכול להגיד משהו, ולהפנות את תשומת ליבה בעדינות ובכבוד, ומכאן ואילך, מה שהיא תבחר לעשות עם זה, אם היא תבחר, זה שלה. זה בינה לבין ריבון העולמים, וזו לא אחריות שלך. אבל כל זה, בהנחה שהאדם היה באמת צודק. לצערנו, ראיתי לא פעם ולא פעמיים, גברים שהשתמשו בכל מיני ציטוטים כאלה ואחרים, חלקם
הוצאו מהקשרם, נבעו מהבנה שטחית, לפעמים הפוכה לגמרי, מה שנאמר במקור, כדי לנצל את אשתו, כדי להצדיק כל מיני גחמות מיניות, בתואנה שלפי ההלכה, זאת זכותו, והיא צריכה להיענות לתביעותיו, ודברים אחרים מהסוג הזה. ועל כל זה אומרת התורה, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, שלא תעז להשתמש בשמו של הקדוש ברוך הוא, באופן הפוך מרצונו. ואני אומר לכל הנשים היקרות ששומעות אותנו עכשיו, אל תקבלי כל מיני ציטוטים מפיו, כאילו זה תורה מסיני. תשאלי רב אמיתי, תבררי, אל תתני שישתמשו בכוח של התורה, שאת כל כך אוהבת אותה ומכבדת אותה, אבל דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, אל תאפשרי להשתמש בה באופן הפוך מזה. והתחושה שיש לך בלב, שזה לא יכול להיות אמיתי, שמשהו פה לא מסתדר, היא צודקת. ועם ברור אמיתי, יתגלה פה המסווה והשקר של נשיאת שם השם לשווא. חז"ל אומרים, איש ואישה זכו שכינה ביניהם. זכו זה לא כמו לזכות בפיס, מקרה, היה מזל, הזוכים. זכו זה מלשון זיכוך. וחז"ל מלמדים אותנו שככל שהקשר בין איש ואשתו יהיה זך יותר, צלול יותר, בלי אינטרסים אישיים, בלי אגו, בלי נצלנות, אלא הפוך, עם כמה שיותר נתינה, חמלה, פרגון, אהבה, אז הקדוש ברוך הוא יוכל לשכון ביניהם. אני מקווה ומתפלל שמהכנס הזה תבוא גאולה להרבה נשים יקרות, שמרגישות שהן נמצאות עמוק בגלות, בין המצרים, אבל יזכו בעזרת השם, ובעזרת כל מי שיכול להושיט יד, לגאולה אמיתית, לנחת, לשמחה, ולזוגיות, כמו שזוגיות באמת צריכה להיות, עם הרבה אהבה שבתוכה תשרה השכינה. תודה לכם.